אני מניח שכולם כבר הבינו שבאמת מדע הנתונים זה משהו שחובק את, כמעט את כל העולם. גם הרכב הוועדה שלנו אגב היה מאוד מגוון, כשיושב הראש הוא פרופסור לחקר המקרא, ויש שם פרופסור לחקר המוח ולמערכות מידע וסטטיסטיקה וכמעט, וכמובן ממדעי הרוח. אנחנו עוברים עכשיו ל... הרצאת הסיכום של הפגישה המעניינת הזאת, שתוגש על ידי פרופסור ירון עוז, לשעבר הרקטור של אוניברסיטת תל אביב. תחומי המחקר של פרופסור עוז הם תורת השדות הקוונטיים, כבידה ומתרי על. הוא היה חבר סגל במכון מחקר סרן בג'נבה, והצטרף לסגל אוניברסיטת תל אביב ב-2001. הוא מופקד על הקתדרה לפיזיקה על שם יובל נאמן, כיהן כראש בית הספר לפיזיקה ולאסטרונומיה, כדקן הפקולטה למדעים מדויקים וכרקטור האוניברסיטה. כיהן כנשיא האגודה הישראלית לפיזיקה, כיום הוא פרופסור אורח במכון ללימודים מתקדמים בפרינסטון. בבקשה, ירון. תודה רבה, ומנפלאות הזום שאנחנו יכולים לדבר מרחוק. אז תודה רבה לפרופסור נילי כהן, לפרופסור יפה זילברשץ, הוגות הוועדה, כמובן לכל חברי הוועדה, כל מי שעסק במלאכה, ולחברי הפאנל שנתנו פה הרצאות מדהימות. הייתי רוצה לשים את הדוח הזה בהקשר יותר רחב, בקונטקסט יותר רחב, קונטקסט בעצם של מהפכה, נקרא לה מהפכת עידן המידע, בעצם מהפכה שמתחוללת בקצב מסחרר, והיא מהפכה בקנה מידה היסטורי, אנחנו נמצאים בתוכה, והיא משפיעה עלינו בכל תחומי החיים, והשאלה היא איך האקדמיה מוצאת את מקומה, איך היא מתחברת אליה, איך היא מובילה אותה, ואיך היא משפיעה. מה שמאפיין את המהפכה הזאת, אני כתבתי כאן זירת העתיד, אבל במידה רבה אנחנו מדברים פה גם על זירת ההווה, ראשית היא מתאפיינת בטכנולוגיות משבשות, מה שאנחנו קוראים disruptive technologies, בקצב מאוד מהיר. כן, זה יכול להיות מחשוב קלאסי, מחשוב קוונטי שהוא נמצא בדרך, זה יכול להיות בינה מלאכותית, מכונות לומדות, רכבים אוטונומיים, ערים חכמות, רפואה חכמה, בינה עסקית, סייבר, המון... המון דברים, כולם הם game changers מאוד מהירים. הדבר השני מתאפיינת בדיגיטציה עצומה. אנחנו אוספים המון מידע, יש לנו הרבה סנסורים, חיישנים, יש לנו יכולת לאסוף, בכל תחום אפשרי. במקביל, יש בעיות שעולות על סדר היום הבינלאומי, בעיות גלובליות, בעיות של קיימות, בעיות של מזון, מים, בעיות של אנרגיה, תוחלת חיים, איכות חיים. שוק העבודה הוא עובר שינויים דרמטיים, מקצועות נעלמים, מקצועות אחרים נוצרים. למעשה אנחנו בעצם עומדים בפני אתגר של להכשיר סטודנטית וסטודנט לשוק שבו יעבדו בכלים שאנחנו לא מכירים, בתחומים שאולי אנחנו אפילו לא יודעים מה הם. גם תהליכי קבלת החלטות הם משתנים, כמו שחלק מהדוברים כאן דיברו עליהם. זה הופך להיות תהליך של תהליך מבוסס נתונים, וכמובן זה משפיע עלינו, זה משפיע בלמידה, זה משפיע במחקר, זה משפיע בהוראה. והשאלה היא איך אנחנו מתחברים, איך אנחנו מתחברים כאקדמיה ומובילים את המהפכה הזאת, ואני לא מתכוון לשינוי קטן ומינורי ולהכניס קורס כזה או אחר, אלא בעצם איך אנחנו קובעים את סדר היום, ובדרך כלל האקדמיה אמורה להסתכל עשור קדימה, ולנסות להגיע לשם. וכל אחד מאיתנו שהוא היה מנהל, בין אם של חוג קטן או של אוניברסיטה גדולה, הוא מתחבר היטב למשפט של פיטר דרוקר, שאומר, culture eats strategy for breakfast. זאת אומרת, אנחנו יכולים להגיע עם דוחות מאוד מרשימים ואסטרטגיה מאוד יפה, אבל אם אנחנו לא מכירים את התרבות הארגונית שלנו, אנחנו לא נצליח באמת ליישם את זה. וכל אחד שניסה אפילו להכניס קורס בחוג קטן, זוכר שכשאתה מביא קורס נוסף, אז הכוונה היא בוא נוסיף אותו על הקיים,
ולא בוא נעשה שינוי מאוד מאוד משמעותי. בעצם מה שאנחנו רוצים כאן לעשות, זה שינוי מאוד מאוד משמעותי, ואני אומר כמה מילים על האספקטים השונים של איך אתה, איך אנחנו צריכים להטמיע את התחום הזה של מדעי הנתונים בהקשר הרחב הזה של המהפכה. אז דיברנו על הכשרה של בוגרים, והכשרה של בוגרים, אחד הדברים שלמדנו זה שסוג הבעיות שנתקלים בהם עכשיו, זה סוג בעיות שדיסציפלינה אחת לא יכולה לפתור אותה לבד. אנחנו בעצם צריכים מספר דיסציפלינות מתחומים שונים, חשיבה אחרת, יותר רחבה, כדי להתמודד עם בעיה. ואפילו בוא ניקח דוגמה קטנה ממכונות לומדות, כן? מכונות לומדות נחשבות למכונות מאוד אנליטיות, כן? כי זה מחשב בסך הכל. עד כדי כך שאנשים אולי סבורים שאפשר לתת למכונה להחליט מי יקבל עבודה או על קידום בעבודה, או אולי אפילו גם להיות שופטות בכל מיני עניינים צריך לברר אותם. והרעיון שעומד מאחורי זה, זה שבעצם אנחנו כבני אדם, יש לנו הרבה מאוד דעות קדומות, ואנחנו לא באמת מאוד אנליטיים ומסוגלים להתנתק ולנתח את זה בצורה כפי שנדרש. אבל בעצם כל מי שמכיר מכונות לומדות יודע שזה ממש לא נכון, ההפך הוא הגמור. בעצם מכונה, איך היא לומדת? אנחנו שמים אותה מול האינטרנט, מול דאטה, והיא מצליחה ללמוד, ועכשיו אם אנחנו מבקשים אלה ללמוד מה זה שחור או לבן בצבע אור, או מה זה גבר ואישה וכן הלאה, הדאטה שהיא מקבלת מכיל את כל הדעות הקדומות שלנו, והיא אחר כך צריכה לקבל החלטה. אז היא בעצם מאוד לא אנליטית. איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת? זאת לא רק בעיה של אנשי מדעי המחשב והנדסה, זו בעיה של מדעי הרוח, ואולי פסיכולוגיה, ואולי משפט, וכן הלאה וכן הלאה. אז ההכשרה הזאת צריכה להיות רב-תחומית, והיא יכולה להיות בהרבה דרכים. היא יכולה להיות את זה שאנחנו נחבר סטודנטים מדיסציפלינות שונות, והם יעשו פרויקטים ביחד. וכמובן, עלו פה עוד הרבה מאוד רעיונות, אבל זה צריך להיות חלק חשוב מהסיפור. הדבר השני הוא שאנחנו יודעים עכשיו שהקצב השינוי של הידע הוא כל כך גדול, שאנחנו בעצם צריכים להכשיר את הבוגרים כבר ל-lifelong learning. זה לא מספיק שהם יבואו אלינו, ילמדו 3 שנים או 4 שנים ואחר כך יצאו. הם בעצם צריכים לחזור אלינו, להתחבר אלינו וכל הזמן להתעדכן. אז כל החשיבה הזאת על הכשרת בוגרים, סוגי התארים, זמן התארים וכן הלאה, היא צריכה להיות חלק מהסיפור הזה. יש את עניין חוויית הלמידה. המהפכה הזאת משפיעה גם קוגניטיבית על האנשים. אתם מסתכלים על הדור הצעיר שמגיע אלינו, אין מה לעשות, הוא מסוגל לעשות מספר דברים בו זמנית. כן, לפני שנתיים, היה טקס מצטייני רקטור בהוראה אצלנו, שאני מחלק פרסים למצטייני הוראה סגל זוטר ובכיר, ואז סיפר אחד המרצים את הסיפור הבא, על סטודנט שלא הגיע לאף הרצאה, וראה את הכל בווידאו. בסוף הסמסטר הוא פגש את המרצה, והוא אמר לו, אתה יודע, במציאות אתה מדבר הרבה יותר לאט, כי הוא רואה את זה במהירות כפול 2. זה חלק חשוב מהסיפור, צריך לדעת שזה צריך להיות חלק מאיך שאנחנו מטמיעים את כל הנושא הזה. מרכזי מחקר, דובר עליהם כאן, בוודאי צריכים להיות רב-תחומיים, כן? כשעכשיו מדברים על פיתוח תרופות, אז זה לא מספיק שיהיו שם אנשי מדעי החיים או רפואה, או מדעי המחשב או כימיה. צריכים להיות אנשים של אנשים שמבינים באתיקה ובמשפט וכן הלאה וכן הלאה. השפעה לקהילה, אני חושב שזה עניין שהוא קריטי. בעצם אוניברסיטה היא נוסדה על ידי החברה למען החברה. ואנחנו במקום שבו אנחנו יכולים להשפיע. הפנדמיה הייתה הדוגמה קלאסית, כן? האוניברסיטאות החזיקו אוסף עצום של ידע שאפשר היה להשתמש בו כדי לקבל החלטות יותר מושכלות. המעבר הזה של הידע הצליח יותר טוב, פחות טוב, אבל יש לנו יכולת להשפיע, וגם כאן דובר על השפעה על הקהילה יותר צעירה, לפני שהיא מגיעה לאוניברסיטה. זה חלק שהוא צריך להיות חלק מאוד חשוב מכל ההטמעה הזאת. בינלאומיות לא כך דובר כאן, אבל בינלאומיות הוא עניין מאוד מאוד משמעותי עבורנו, בוודאי למדינת ישראל, אבל בהקשר הזה בעצם יש פה הזדמנות. מדעי הנתונים זה משהו מאוד גלובלי. לשתף פעולה עם אחרים, בין אם בדאטה סטס, בין אם בתוכניות לימודים וכן הלאה, זה יכול מצד אחד לשדרג את כל נושא הבינלאומיות שלנו, אבל הוא ייתן לנו אפשרות לחיות באקוסיסטם העולמי. ויש רשימה נוספת של נקודות שצריך להכניס כדי
לקבל את התמונה הכוללת של איך להתחבר למהפכה הזאת, וכל אחד מהנושאים שאמרתי פה באמת שווה בעצמו בטח את הדוח שלו ואת הוועדה שלו. שיתוף כמובן של המוסדות, וזה כמובן מאוד בולט בדוח, זה חלק חשוב של מההצלחה, וגם מדידה, כפי שיואב דיבר עליה, כלי מדידה, שבו אנחנו בעצם נבדוק, נשים לעצמנו סימנים, האם אנחנו מצליחים, ואם אנחנו לא מצליחים, לתקן לאורך הדרך. אז אני אסכם ואני אגיד, תראו, יש מהפכה אדירה, אנחנו מתחברים למהפכה הזאת, מנסים להוביל אותה, הדוחות כאן הם חלק מאוד חשוב במהלך הזה, ואני חושב שנורא חשוב שנצליח, וגם אין לי ספק שנצליח. אז תודה רבה. תודה רבה לפרופסור ירון עוז, ובזה אנחנו מסכמים את הכנס הזה, את הכינוס הזה. אני מקווה שכולנו השכלנו מכך. ברור שהזמן קצר והמלאכה מרובה, ויש בעיקר להטמיע את זה בקרב כל סטודנט שנכנס לאוניברסיטה, והחשיבות של התמצאות בעולם הדיגיטלי לא יותר נמוכה מאשר לדעת אנגלית. אז נקווה שהדוחות הללו והבחירות של כל העוסקים במלאכה יקדמו את הנושא מהר וביסודיות. תודה רבה לכולכם.